חפים. חבר'ה, טסים לחול, אתם מבינים את זה? אז טיסה טורפת. רק צריך להחליט מי מאיתנו טס, אה? כולנו טסים, די, זהו, הנה, אנחנו בשדה תעופה. אבל תקשיבו, חבר'ה, זה מאוד מאוד חשוב. אנחנו טסים 38 ילדים, אנחנו לא רוצים שהם יעשו לנו בלגן. כדאי שמראש נסביר להם בדיוק איך להתנהל. יאללה, נדחפים. אוקיי. כל אחד לכיוון אחר? יאללה, בואו. רגע, לשם. אוקיי. כיתה 2, ברוכים הבאים לטיסה לספרד. טוב, חבר'ה. בואו, גם אני אוהב לצחוק, ולצחוק זה על הכיפק, אבל בואו נזכור איפה אנחנו נמצאים. ספרד זה מקום מסוכן. ירמי, אתה רוצה להגיד להם משהו? כן. לא כולנו נחזור מהטיול הזה. חלקכם, כמו שאתם יודעים, יישארו לעבוד בשטיפת כלים. חלק יעבדו בחוות של סוסים. כן, אבל יום יומיים בשבוע, אל תדאגו שזה עכשיו הולך להיות כל הזמן. ותראו, יש גם הרבה חיות מסתובבות בספרד, יש הרבה תנינים ברחובות, אז תתרחקו מפתחי ביוב. זה ברור, אבל. ועוד דבר אחד, תראו, כדי שלא חלילה נאבד אף ילד, אנחנו הולכים לכל מקום שאנחנו מגיעים לתת לכם מספרי ברזל. כל אחד ייתן את המספר שלו, וככה אנחנו נדע שכולם נמצאים. אז תומר, תספור אותם, אנחנו הולכים ל... אתה על זה. הוא היה מדריך בצופים, קחו אותו ברצינות. אוקיי. נחלק אתכם לפי פירות ופרחים. אוקיי, את תפוח שושנה, את שם אגס ורד, אתה שם מאחורה, אתה בננה... בננה מרציפן. בננה אגוז! ליצ'י אפרסק! אני כבר לא זוכר. ירמי, מה אתה עושה? מה שאתה אומר, אני פותח את הטלפון. אסור לפתוח את הטלפון, אמרו בתדריך. די, זה שטויות, אחי, זה מהמאה שעברה, היום לא קורה כלום עם טלפון. זה לא שטויות, אמרו בתדריך, אל תפתח את הפלאפון. תירגע, זה לא עושה כלום, אני שם את זה למצב טיסה. מישהו הדליק פה פלאפון, המנועים עולים באש. אני כל כך מצטער. Ese amor llega así, de esta manera, no tiene la culpa. Caballo de la sabana. היי חברים, אני ענבל ואני מפיקה אחראית על הטיול הזה. אני עשיתי את זה כבר 6 שנים, אז אתם בידיים טובות, אין לכם מה לדאוג. כל שאלה או בעיה אתם יכולים לפנות אליי. תהנו. ולא לשכוח כמובן שאנחנו נמצאים בספרד, ובספרד ה... כל האוגרים והשרקנים הם פה שולטים בפוליטיקה, אז אנחנו מבקשים שתזכרו שאתם הולכים פה לקלפי, שתמיד צריך להיות עם נסורת ולא... אל תקשיבו לשטויות שלו, הוא לא יודע מה מדבר. תקשיבו רק לי. אני רק רוצה לחזור ולהגיד שכל מי שצריך להקיא, יבוא לי ויקיא לי בידיים, בסדר? אני מקבל כל מצב צבירה, מוצק, נוזל, גרגירים. מי לדעת איך החמת עובדם ונדחפים? לדעתי כולם מתותות, נכון? הכי שלכם הוא הדלק שלי. תודה. איזה יופי, אה? פפו. ארכיטקטורה. איזה כיף, חול. זה הולך להיות הטיול של החיים, הדבר הזה. מדהים. נדחפים. היי, בא למפקה. היי, מה קורה? איזה עבור. כמה נקודות שאני רוצה להעביר איתכם. ראיתי את התוכנית שלכם בארץ, ראיתי את השטויות שאתם עושים. איזה כיף. פה זה לא קורה. אנחנו בטיול, יש לנו אחריות, יש פה ילדים שמטיילים. אבל זה... מה, אנחנו בחול? זה הכי כיף שיש. טעות הכי קטנה שלכם, ואני מטיסה אתכם מפה. נתראה באוטובוס. במולאיו,
מדהים. להתרכז סביבי, להתרכז סביבי. אנחנו נמצאים כאן בפריז שבצרפת. אייפל נמצא, הנה זה אייפל, הבניין הזה כאן. כן, מרשים, נכון? וואו, תאמינו לי, זה יופי פה, אה? כל הכבוד לילדים וזה. אני באתי לפה בשביל לאכול. פה יש ים, חבל לך על הזמן. אתה רוצה ללכת לאכול דגים, אני רוצה ללכת לשבת ברמבלה, זו שדרה ענקית, ככה באיזי, להסתכל על האנשים, זה מה שאני רוצה לעשות, אוקיי? אני רוצה ללכת לראות את החיות פה בכל המקומות, יש פה פינות חי. בכל קרן רחוב. טוב, בסדר, תראו, אי אפשר שכולנו נלך, מישהו צריך להישאר עם הילדים. אז מה שאני מציע זה שתומר... תומר. אתה עושה את זה ממש טוב, אתה תשאר, אתה תשמור על הילדים. למה אני? אתה כבר התחלת, יש לך את המספרי ברזל בראש, כן, אתה כבר מכיר. יכול להשתלט עליהם, נחליף אותך. כן, אני באמת המצאתי את השיטה. תחליף אותך, תקשיב. אנחנו נלך, ועוד 10 דקות נחזור, וכל פעם נתחלף. אוקיי. יאללה, אז תשאר, מתפרקים לך, לך תספור את הילדים, תראה שיש מספיק כאלה. אוקיי, טוב. אוקיי, חבר'ה, המסתבר שאני צריך להישאר פה ולשמור עליכם, אז אנחנו נישאר פה לא לזוז, אוקיי? לא, אנחנו חייבים להישאר פה! לא! אגס יקינטון! אגס קינמון! בננה אדס! יום סבבה היי, מה קורה? אני שמח שאתה פה. תקשיב, ירמי אמר משהו, מה זה דפוק? הוא אמר שאתם סוסי הפוני, אתם הילדים של הסוסים הגדולים הרגילים. נכון שזה טעות? יפה פה בברצלונה. תפוך קינמון, לא! קינמון אדם! בננה אדשים! לא, ירמי, יש שאלת המדבר! אני לא יודע כבר. תומר, מה קורה? כולם פה? כן. אפשר לנסוע? כן, כולם פה. אתה בטוח? 100%, נראה לי, שכן. הבאתי לך שאריות, קצת עצמות. כן, הבאנו לך קצת שאריות. מצטער שלא באנו להחליף אותך. בסדר, לא נורא. לא קרה שום אסון בזמן שלא הייתם פה. הכל בסדר. חברים, אנחנו ממש בקרוב מגיעים למלון, למלון מג'יק. אנחנו נחלק לכם את המפתחות לחדרים. מנהל המלון הוא ישראלי, הוא משלנו. אני בטוחה שיהיה... כן. אני בטוחה שלכולנו יהיה ממש כיף. ברוכים הבאים, ילדים, למלון באנדורה, מלון מג'יק. אנחנו כאן. נכון, ותלכו היום לישון מוקדם בבקשה, כי מחר יש לנו הרבה פעילויות ואטרקציות, שתהיו עירניים. אז לא לצאת מהחדרים עד הבוקר, לנעול ולא לצאת. אף אחד לא יצא. ניתן לכם את הכרטיסים. אוקיי, קחו את הכרטיסים, לכו לחדרים, תתארגנו. כל אחד לוקח כרטיס והוא הולך לחדר. תהנו, ילדים. תתקלחו. חשוב לבריאות. לילה טוב. לילה טוב, יופי. זה כל הילדים? נשאר לי כרטיס אחד. מה זה? מה זאת אומרת? נשאר לי כרטיס אחד, אף ילד לא לקח אותו. תומר, כל הילדים עלו לאוטובוס, בטוח? כן, בוודאות. אז מה זה הכרטיס הזה? לא, אני מספרתי אותם לפי הפירות והפרחים. אבל יש פה עוד כרטיס, זה אומר שילד אחד לא הגיע. רגע, אני באמת לא ראיתי את מיכאל, הקפטן. אני חושב שאיבדנו את הקפטן. אללה בכתי. טוב, תקשיבו, בוא נלך לישון, הוא יודע את השם של המלון, והוא קפטן, הוא בטח יסתדר. בוא נסתיר את זה, ונחליט שאנחנו לא מספרים לאף אחד. רעיון מצוין, בוא נסתיר את זה, כן. לילה טוב. מה, אתה אידיוט? אבל למה תיתן? הולכים לשם, כולם. הם הלכו לשם. ברוכים הבאים לפארק האתגרי שעל פסגת ההר באנדורה. תראו איזה יופי. תראו, מאוד יפה פה, ויש פה הכל, יש פה פארק חבלים מטורף. רגע, איפה מיכאל? מיכאל... בחדר. חולה בחדר. הוא חולה מאוד, אל תתקרבו לחדר, הוא עלול להדביק את כולכם. זה מדבק. וזה בגלל שהוא לא הקשיב לנו. נכון. הוא חלה כי הוא לא הקשיב לנו. אבל אם אתם רואים ילד שכאילו דומה למיכאל, אז מיד תבואו ותגידו לנו. טוב, תהנו ב...
טוב, תלו בפארק, ילדים, לא חשוב. תחגגו את החיים, אה? חבר'ה, בכיף, תבלו, אנדורה, ותורה. מתחפים. מה עושים זה שאיבדנו ילד? בוא נלך לשחק. לא, אנחנו איבדנו ילד, מה עושים? בגללך איבדנו אותו. בסדר, השיטה שלי... לא עבדה פעם. בוא נמשוך זמן. אוקיי. בוא נמשוך זמן, הוא בטוח יחזור, הוא יודע הרי מה האטרקציות הבאות, הוא יגיע בטח. כן, הוא יודע איפה אנחנו, בוא פשוט נמשיך להסתיר את זה, אף אחד לא אומר מילה. תומר, במיוחד אתה, אל תגיד שום דבר. אוקיי, אני לא אגיד אותו. ממשיכים להסתיר את זה. אומגה, יאללה. אוקיי. יאללה. מה קורה עם מיכאל? מיכאל. מיכאל, הוא הגיע לפני כולנו לפארק, הוא בדק את כל המתקנים, כי אני ביקשתי ממנו אישית, והוא, ברגע שהגענו, אז הוא הרגיש חולה, אז הוא חזר. אז הוא לא פה. מה? תומר, אתה עובד עלינו? לא, ברור שלא, אבל בלי נדר. תינדור! אני לא נודר! תינדור! אני לא נודר! לא הבאתם את מיכאל, נכון? מה פתאום? הוא בחדר, הוא חולה. אני מקווה מאוד, כי זה יהיה חמור אם כן. מה נראה לך שאנחנו? מה פתאום? מה, אנחנו חיות? אירמי, אני שמה עליכם עין, תיזהר. שימי עלינו עין. שימי עלינו עין. הדובים האלה זה מטורף. כן. אני ממש, ממש ממש מקווה שמיכאל לא נמצא פה למטה. אני חושב שהם טרפו אותו. אל תגיד את זה. אני רואה שם נעל. תומר, זה מצפונך. כן. טוב, בוא נמשיך, נראה עוד חיות. הקפטן שלנו חולה. אבל את גם קפטנית, אז הכל יהיה בסדר. לא, אתה לא מבין את עולם הקפטנים, הוא קסום אבל אפל. ספרי לי קצת על עולם הקפטנים. על החולה. למה? סעיף 22א בספר החוקים של הקפטנים. סורי. כל מה שאתם קונים, אנחנו חייבים לטעום. גם אתה שם, אגס שושנה. אנחנו מדברים. כן, לא יכול להיות. כל חטיף שלא ימצא חן בעיניי, נזרק מיידית לפח. די לחפור! תומר יעבור בין התיקים ויגנוב לכם כסף. את יודעת, משהו בי לא ממש מאמין לנדחפים שמיכאל באמת חולה. נכון, הרי קפטנים לעולם לא נהיים חולים. זה כיף לכם. איזבלה, צ'ק דה רום, פליז, תנק יו. שלום, אתה מנהל המלון? כן, מה שלומך? תודה שאתם מתארחים אצלנו. לא, לא, בכיף, בכיף, תודה שאתם מארחים אותנו. תגיד, קרה היום משהו מוזר? מישהו שלא אמור להגיע, הגיע, היה פה... לא, לא שראיתי משהו מיוחד. על מה אתה מתכוון? תן לי הסבר יותר מדויק. אולי איזה מישהו הגיע כמו מבוגר, אבל קטן, מישהו שלא חשבת שהגיע? לא, לא ראיתי איזה משהו מוזר. מוזר. אוקיי, אז לא חשוב, אז אם משהו מוזר יקרה, אם נגיד יגיע לפה מישהו מבוגר, הקטן, אז תגיד לי, אוקיי? אבל תגיד לאף אחד, תגיד רק לי. אוקיי, מעולה. טוב, אוקיי, היי, תודה רבה. תודה, כל טוב. איזבלה, אוקיי, you check the room for me? Thank you. בוקר טוב, כיתה שתיים. אנחנו כאן באגם אינגו לסטרס, אגם יפהפה. השטח פה מאוד גדול, אנחנו נסייר פה. אז כדי שאף ילד לא ילך שוב לאיבוד, אנחנו... מה? לאיבוד, לאיבוד. לאיבוד, פעם ראשונה. באופן כללי לאיבוד. באופן כללי. לא נאבדו.
כן. הוא לא רוצים שאף אחד ילך לאיבוד, אז תישארו קרוב אלינו. אז תזכרו את הפירות ואת הפרחים שחולקתם על ידי. אני תפוח קינמון. אולי השיטה הזאת לא... כן, אולי זה לא הכי טוב, טוב. אוקיי. פשוט תישארו קרובים אלינו. אחרון בית, עזרו לך! וואו, וואו, לא, אני לא אחרון! אני לא אחרון! טוב, שמוע, אני לא יודע, זה מתחיל להלחיץ אותי, זה נראה לי עוד שנייה קורס כל העניין הזה. כן, האמת שהילדים קוזן שואלים אותי, זהו, הם מתחילים לחשוד שמיכאל לא באמת חולה. אני לא יכול לשקר יותר, אוקיי? אני לא טוב בלהמציא תירוצים. תומר, אנחנו קבענו שכולנו נשקר, תמשיך לשקר. ירמי, זה הכל בגללך, כמה זמן אתה אוכל דגים? בשעות תומר לבד. מה? איך זה בגללי? זה בגלל ליאור. איך אתה נתת אחריות לתומר? לתומר? בגללי? זה הכל בגלל דורבי. אתה דחוף לך ללכת לראות עכשיו סוסי פוני? אפשר לחשוב, כולה רבע שעה דיברתי איתו. לא, זה בגללי, אני ספרתי את הילדים ואיבדתי את מיכאל בספירה. מה? כן. לא, לא. אתה איבדת את מיכאל? מה זה שם? תומר, אתה הרגע אמרת שאיבדת... אתה איבדת את מיכאל? לא, אני לא איבדתי... אני לא איבדת אותו. אתם יודעים מה, תישארו פה עם השטויות שלכם, אין לי כוח אליכם. למען האמת, לא, תברח, תברח, תברח מהבעיות שלך. עכשיו שאירמי הלך, תדעו שאני איבדתי אותו. לא, אני גם הולך, אני הולך לדבר עם איזה חיה, לא יכול איתכם יותר. חיה? רק מישהו חיה עכשיו. חיים אי אפשר. תמיד, תומר, אתה יודע מה? אי אפשר לתת לך אחריות על כלום. אתה חושב זה קל להיות המניק או הזמן לחלק אחריות? בוא נשאר. אל תלחץ, עזוב אותי עכשיו, אתה לא יודע לעשות שום דבר. חשבתי שאתה תהיה איתי. ליאו. קוונטה רגעת כאת כאת. אתה היחיד שנותר בשבילי. על הבוקר ורציתי קצת לשיר לא יכול לא יכול שמעתי על הבוקר צלצולי פעמונים לא נכון לא נכון תורי שאני איבדתי את מיכאל אני כן איבדתי את מיכאל אבל זה לא באשמתי אני כן איבדתי, זה אשמתי. וקר, קר, קר לי בלב. ליאור. מה? אנחנו יודעות את האמת. בקשר למה? בקשר לזה שמיכאל לא באמת חולה. לא, מה פתאום, הוא חולה, אמרנו... אנחנו יודעות שהוא נאבד. לא, מה, הוא חולה בחדר, אני אומר לכם, זה שטויות, מה? אל תדאג, אנחנו לא נגלה את זה. אבל אנחנו רוצות משהו בתמורה. מה אתן רוצות? אחלה קרח. איפה אני אביא לכם עכשיו, אחלה קרח? אתה רוצה שנגלה? לא, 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 אני בסדר, אני ארגן לכם איכשהו אחלה קרח. טוב, גם בדרך תסחוב לנו את המזוודות. טוב. בואו רגע. תקשיבו לי ותקשיבו לי טוב, אני יודעת שאתם משקרים, ואני יודעת שאיבדתם את מיכאל. מה פתאום? הוא בחדר שלו במלון. נכון, מה? אוקיי, אין בעיה. הדבר הראשון שאני הולכת לעשות כשאנחנו מגיעים למלון זה לבדוק עם מיכאל בחדר. ואם אתם משקרים, אני מטיסה אתכם לארץ, ואתם יושבים בכלא על רשלנות. אתם על הכוונת שלי. שם, מה הבעיה? אוי, לא. אכלנו אותה, אה? זה הסוף שלנו עכשיו. אוי, לא. אני לא יכול ללכת לכלא, אין שם נמלים, נראה לי. אני לא יכול ללכת לכלא, אמא שלי לא שם. אני דווקא סבבה עם כלא, יש שם שלוש ארוחות ביום. לא, לא כדאי לך, לא כדאי לך, חייבים לצאת מזה. מה נעשה, ליאור? טוב, חבר'ה, לא צריך להתרגש. אני יודע שיהיו דברים בינינו, אבל יש לי תוכנית, ואם נעשה אותה, הכל יהיה בסדר. אתם מקשיבים לי? כן. תהיו איתי. אתה, תומר, אתה רץ לפני ענבל, אתה דופק ספרינט לחדר של מיכאל, ואתה נכנס למיטה ואתה מעמיד פנים שאתה מיכאל. אנחנו שלושתנו, איך שאנחנו יורדים מהאוטובוס, אנחנו מעכבים את ענבל בכל דרך אפשרית. הבנתם את זה? תקשיב, יש ילדים שמתפרעים בארוחת ערב. לא עכשיו, אימא. רגע, ענבל, תקשיבי שנייה. יש ארוחת ערב, מה זה טעימה? ירמי, אחר כך, זה לא משנה עכשיו. מילה קטנה ממני אלייך, יש דגים טריים מהים. דניס, מוסר, מושטים, אמנונים. יש אמנונים. רציתי להגיד לך באמת מילה טובה, את כל הטיול מקסימה עם הילדים. לא, אני אחר כך. רוצים לפרגן לך, איבד. תודה, תודה, נדבר על זה אחר כך. את מקסימה. תני לי לפרגן לך, איבד, מה עם איבד?
זה קטמין, זה תינופת, לא נעים להסתכל. די, אני סתם מנסה לעכב אותי. לא, לא, מה פתאום, תחליפי זה לאסתטיקה שלך, אני מנסה לעזור לך. טוב, אני הולכת ואני מיד חוזרת. באמת, לא נעים פשוט. מיכל, זה אתה? כן, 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 זה אני. אני פשוט ממש ממש חולה. אז אתה באמת חולה? כן, מאוד מאוד חולה. פשוט, הנדחפים, הם אמרו לי שאתה... אוי, הנדחפים! הם מטפלים בי נהדר! איזה חבר'ה נהדרים! אוקיי, אז... כן. תרגיש טוב. תודה. אז אולי כדאי שתלכי עכשיו. כן, אם אתה צריך משהו, תגיד לי. כן, כן, אני בטוח אגיד לך. הנה אתם. אז הוא באמת חולה, אני מצטערת, מודה באשמה. בדיוק. איזה מין אנשים את חושבת שאנחנו? סתם מאשימים. שאיבדנו ילד והמשכנו ככה בטיול, לשחק במתקנים? צודקים לגמרי, סליחה. כן, תתנצלי. איזה מין אנשים חולים את חושבת שאנחנו? סלח. יש! יש! לחיים! לחיים, חברים. בואי, אשכרה האמינה לנו. כן. תשמעו, חברים, אני יודע שאמרתי שאני אפנק בדגים, הרשת חזרה ריקה, אבל כתבתי פלפלים מתוקים, משהו מטורף. קחו, תתכבדו. נראה טעים. וואי, הפלפלים האלה ממש טעימים. אבל מיכאל עדיין לא חוזר. כאילו, הוא עדיין נעלם. בסדר, מה זה חשוב? העיקר שהיא מאמינה לנו, והוא יחזור בסוף, אל תדאג, הוא ימצא אותה. פורטונה, עשי כפורקציון קורבנו. אל תדאגו, חבר'ה, אני יודע ספרדית. מרק זה בסיו פורקציון מראה על כפלה. אסתה לוקו? סיקו רקוסים קרקציון סוקיה. סינקו פריק סיקו, פריק סינקו סיקו הוסה, סינקה סאה. זורי סונגי סנגו, זו סטאפי. אוי לא. מה הוא אמר? הוא אמר שזה ממש מסוכן לאכול אותם, ושאנשים שאוכלים אותם מאבדים מהשפיות שלהם. משקפו עובר. סיקה, נו. סיטה למריה, נו. מה זה? איפה אנחנו? וואי, אין לי מושג, אבל העיקר שאנחנו שוב חברים. נכון. האמת שהיה אחלה טיול בסופו של דבר. והכל הסתדר על הצד הטוב ביותר. הכל באמת הסתדר על הצד הטוב ביותר. לא, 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 שום דבר לא הסתדר על הצד הטוב ביותר. איבדנו את הקפטן. היי, תראו. הלכתי בכל ספרד, הכרתי אנשים חדשים, והשתמשתי בכוחות הקפטן שלי. איבדתי תחושה של זמן. אפילו גדל לי זה כאן. אני כל כך צמא. מים, מים. טוב, כל הכיתה מחכה בחוץ. בוא נלך להביא אותם. תראו מי עברי, זה מיכאל! מיכאל שלנו! היי, מיכאל. לא הייתי חולה, איבדתם אותי. לא, חברים, חברים, תקשיבו, זה הכל היה מבחן. זה היה מבחן החברות. רצינו לראות כמה יהיה אכפת לכם מחבר בכיתה ומהקפטן שלכם. ותשמעו,
קיבלתם 100, עברתם את המבחן. זה היה שיעור לחיים. נכון מאוד, ירמי. כי אפשר לאבד ילד, חבר'ה. אפשר לאבד חבר. אבל אי אפשר לאבד את האמת הפנימית שלנו. ומה יותר חשוב מזה, אה? מה אתם מקשקש? אתם איבדתם את מיכאל. עזבו אתכם עכשיו. בואו למים. אחרון בית, הסרוכה. לא, אני לא אחרון. חוזרים הביתה, אה? מה טוב? טוב, תגיד לי, מה אתה משוגע? מה אתה עושה? אתה לא זוכר מה זה עשה לך פעם קודמת? אוי לא, הדבר היחיד שמבטל את ההשפעה של זה זה שוקולד. אני חייב שוקולד. תביאו לו שוקולד. דיין, תביא לו שוקולד. תביאו לי שוקולד. דיין, תביא לו שוקולד. אני חייב שוקולד.